תקשיבי, אני רק רוצה לראות טלוויזיה 5 דקות ואני קמה לסדר את מה אכפת לי מה שאת רוצה? את עושה מה שאת צריכה. אני נשבעת לך שאני... את מבינה את זה? הפרויקט הזה עניין אותי מכמה סיבות. עבודה שהיא איפשהו כמעט טיפולית. ביחד עם זה, עם מטרות מקצועיות שיש להן כיוון מאוד ברור. אנחנו עברנו ביחד בערך 5 חודשים. כמעט כל מי שהגיע והתחיל את התהליך, ממשיכה את התהליך עד היום. זאת אומרת, יש לנו קבוצה אחידה, מגובשת, שמתמידה באופן בלתי רגיל. אוקיי. רצח של אהבה. הוא אפילו לא היה רואה אותי. הוא רק חבט בי כאילו אני עומדת בדרך שלו. לחבוט בעצמו. אני הייתי חוזרת כל ערב. והייתי מזמזמת. בלי שהוא ישמע. בלי שאף אחד ישמע. אני לא זוכרת אף שיעור שבאמת היה משעמם או שלא רציתי לקום וכאילו, אני לא יודעת, זאת חוויה שלא ממש בא לי שתיגמר. ממש לפעמים אין לי כוח, אבל אני באה ופשוט יש פתאום והרבה. אני מאוד נהנית פה, כל יום מחדש.